בהכללה בגילכם, ושאלו אותי מה אני רוצה להיות. בדיוק ככה. היום אנחנו נשוחח מה אנחנו רוצים להיות שנהיה גדולים. דוגמנית במכת היום. טוב. שחקן לא דוגמנית. דוגמנית במעצבת אופנה. אני רוצה להיות מורה מצליחה, ככה עם משפחה לתפארת. מולג. איה פוצקיה. איה, מי זה? שלום. יפונסקיה. איה, מי זה? שלום. Love is in the air, everywhere I look around. הרי את מקודשת לי, ומת כזו. זאת השאלה. והיום אני מורה, ואני מאוד נהנית ללמד אתכם. באמת, אני מקווה שאני גם, שאתם אוהבים את הלימוד, ויש לי משפחה מדהימה, ועם זה יש לי יום הולדת, ואני מרוצה מכל רגע. מדי! מזל טוב, תסתכלו על השקידי יאיר. מזל טוב. בשבילה אני מושלם, הכוכב של העולם מנעוריי. ושוב מזל טוב. בחיוך כובש לכולם מקסימה, את הנפש היא כובשת מבפנים. אמא, מחשבות עולות ומתחזקות בפנימה, את החלומות שלי תמיד הגשימה, את הנפש היא כובשת מבפנים. שנים אני חושב שאין פה אימא, זו שבשללים את אמין.